אז אני בדרך הביתה, סיימנו קורס היום, ואחד הדברים שאמרתי לכל החבר'ה שסיימו, כל החמושים שסיימו, זה שיש לנו מצד אחד זכות להיות חמושים, ומצד שני יש לנו גם חובה להיות ערניים ויותר במוכנות. עכשיו, במיוחד בימים כאלה, היום היו לנו שני פיגועים, ואנחנו רואים שוב ושוב שברגע שיש אזרחים חמושים ומיומנים בשטח, זה מה שעוצר את האירוע. זה לא הלוחם ימם שיגיע אחר כך, זה מי שנמצא בשטח. האזרח שיודע לזהות את המחבל, לתת את הפתרון המיידי, ובעזרת השם לסיים את האירוע. אז בימים כאלה אנחנו צריכים להיות כמה שיותר מצד אחד עירניים ודרוכים. אוקיי, להיות עירניים, להסתכל, אתם רואים מישהו חשוד, אתם רואים עם הלבוש תואם את העונה, איפה הידיים שלו, איך הוא מתנהג, כל הדברים האלה. זה לגבי עירנות. והדבר השני זה לגבי מוכנות. לגבי מוכנות, ללכת עם הנשק, לא לתת לו אבק, לעלות אבק בכספת. ללכת עם עוד, לפחות עוד מחסנית אחת, ציוד רפואי, אוקיי? תמיד שיהיה ציוד רפואי נגיש. גם תכתבו לי פה למטה מה אתם חושבים, אני אשמח מאוד שתכתבו תגובות. אפילו עכשיו עצרתי למלא דלק. כל הזמן מכל מלא. שכל הזמן אתם לא יודעים איפה אתם צריכים לנסוע עכשיו חלילה, אם יש איזשהו בלגן הוא יותר רציני בכל הארץ ואין גישה נוחה לדלק, אז תמיד מכל מלא, ציוד רפואי זמין, נשק עלינו. אז אם אתם חמושים חברים, תזכרו, בימים כאלה אנחנו צריכים ערנות ומוכנות כמה שיותר, להיות ערניים, דרוכים ומוכנים, כמובן גם להתאמן על הכלי שלנו ולא רק להסתובב איתו. כדי להסתובב איתו צריך את הביטחון הזה. אבל ערנות ומוכנות, זה המסר הקצר שלי להיום. שתפו את הסרטון הזה שיגיע לעוד חמושים, שיהיו בעזרת השם הרבה יותר ערניים ומוכנים. שיהיה לכולם שבוע חזק, ומחכה לראות אתכם באימונים.